אני רוצה להראות לכם את אחד הדברים הכי מגניבים. תהיו מרוכזות. אני צריך את החשיבה היצירתית שלכן. אז שימו לב, הבאתי לכן שוקולד. מה שתעשה זה דבר כזה. רות? כן. עכשיו אני רוצה רק להוציא את המסגרת. ולקחת קובייה אחת, כי אני נורא רעב. עכשיו אני רוצה שתנסו להרכיב שוב ריבוע, אוקיי? כדי שנוכל להשלים במסגרת, בלי שום קובייה חסרה. עבודת צוות? אתן רגילות לעבוד ביחד? לא? מה, לאן? לא, אבל אוקיי. תשאיר את זה. יכול להיות מסגרת. אולי ככה? טוב, נראה לי בנות, אני מצטער להפריע, אני כאילו, עזרה אפשר לבקש לפעמים, לא קורה כלום. אנחנו נסתדר לבד. לא. לא? לא עובד. מה לא? לי עובד. נשאר אחד. מה זה עוזר לי שנשאר אחד? אפשר עזרה. תודה. תראו, כל מה שצריך לעשות זה ככה, אוקיי? את זה שמים פה, ואת זה שמים פה, ואת זה. שמים פה, ואת זה אני שם פה, ועכשיו בנות מהממות. יש ריבוע. לא סתם מלבן. בבקשה. טלאם! לוסירה, הבנת? חושבת שהבנתי. חושבת? אז אם את חושבת שהבנת, אולי נלך שלב קדימה? מה אתן אומרות? מהמם. אז אם לא אכפת לכם, אני אקח עוד קוביה. זה למעלה. זה מתחבר לזה. לא, יש את זה. הנה. הנה? לא, חסר. מה? לא, את מסעה את זה. בנות. ככה? לא, זה לא הגיוני. לא בושה לבקש עזרה. אפשר עזרה? אני מחכה לשמוע אותה. שירה? אפשר עזרה. או, מוכנות? כן. כל מה שצריך לעשות זה ככה. את זה מחברים ככה. את זה לכאן. את זה לכאן. את זה לכאן. את זה לכאן. ואת זה לכאן. ואז מה שנשאר לנו... עוד פעם לא הצלחנו. לא פשוט, קשה, קשה, מבלבל. אפשר עזרה. מה איתה? אפשר עזרה. או. אז איך זה עובד? חפיסת השוקולד בצורת מלבן עשויה מכמה קוביות שוקולד שניתן לסדר אותן באופנים שונים. בכל פעם אני אוכל קוביית שוקולד, אך עדיין נותר מלבן שלם, שנראה בדיוק באותו הגודל. אז זהו, לא בדיוק. מה שצריך לעשות זה דבר כזה. הסוט אמון באופן סידור החלקים, שבכל פעם ירכיבו מלבן שלם. בהתחלה החלקים מסודרים בצורה כזאת. לאחר שאני אוכל קוביית שוקולד, אני מסדר את החלקים הנותרים בצורה כזאת. כשאני אוכל קוביית שוקולד נוספת, אני מסדר את החלקים בצורה הזאת. נראה בדיוק אותו מלבן, אך כמו שהבנתם, השטח של המלבן החדש מעט קטן יותר. אך לא משהו שהעין יכולה להבחין בו. אני אוציא אחד, נשים אותו בצד. אוקיי. בהצלחה. נראה לי. אוקיי. עכשיו נראה לי את זה. את זה ואת זה. הצלחנו. אני. תזערי אבל. מה זה משנה מי תשים את המסגרת? זה עבודת צוות. הצלחתם בעבודת צוות. אני מחיאות כפיים לעצמכם. כיף בנות. ואולי גם לי. הזוי, עם שימי עטיה, סדרה חדשה. כל יום בערוץ זום. זום, מה שבא לכם.